הלו? אמא, תקשיבי. מי מת? תגידי לי מיד מי מת. אני מתחתנת. עם מי? כשאת מתחתנת, את מתחתנת עם כל המשפחה שלו. ולפעמים, הם יכולים להיות אנשים מאוד מיוחדים. צריך באמצע האוכל, באמצע הקידוש, לקבל תנועה מזרחית מגונה בפרצוף מהמזלג הזה. גם אתה מה? צריך להתרגל למשפחה שלה. אחותך מתחתנת. לא זרית! אני מתה על חריף. אבל אתם תמימים ומאמינים שהאהבה שלכם תנצח את הכל. מסתכל עלייך, אני יודע שאת האישה שאני אוהב עכשיו, שאני רוצה לחבק אותה בבית אבות. כי אחרי הכל, אהבה זה דבר מדבק. פעם אחת החודש שכבנו. אבל גם אז זייפתי. ורק אחרי שסגרתם אולם, רב וקייטרינג, אתם חושבים לעצמכם, מה כבר יכול להסתבך? אני רוצה שתתגרשו. אבא, אתה שיקור, אנחנו הרגע התחתנו. אני שיקור? כל המקושי שתיתי. איך דבר כזה קורה? תסביר לי כאילו אני מטומטם. אבא זה כמו... אבא זה כמו אמא? רק שנותנים לו כבוד. היא קישבה אותך. קישבה אותך. אני משפחה שלך. טלי, טלי! מילי אביטל, אסי כהן, שמיל בן ארי, ניר לוי, איתי ברנע, עינת ויצמן, מנשה נוי ומריאנו אידלמן. ומהיום כל חניה שלך היא חניה של דבורה. יעל. אהבה קולומביאנית. סרט על אהבה שאף חתונה לא תצליח לשבור. חובץ! חובץ!